אורן, תספר משהו על הבית קברות הזה בבקשה. כן, בית הקברות ליהודים ובעלי חיים. אנחנו באגף הכלבים. אלכס מקס זה כאן כלב פודל מאוד חמוד בעליו החליטו לרשום על המצבה Dear Max, you are in our heart. והנה אחותו שם הלבנה. נכון, אחותו. בולהאוס. מיסטר קלר. והגוף שלהם כאן למטה. אתה חושב שזה אבא, מיסטר קלר? לפי התאריך, כן. לא. מאישה. איזה אחלה שם. 89, הוא האבא. הוא הכי זקן. כן. או שלא, זה האמא, זה האבא. מיסטר קלר, מאישה. כן, אני חושב שזה מה שקורה. יש את קוקו. קוקו. תראו לו כדור. לא, אני לא כל כך מבינה למה סנטה קלאוס מת. כאילו. מה זה? וויסקרס, זה החתולים. יש גם את וויסקרס. לא יקראו לכלב בשם וויסקרס, זה החתולים. זה מה שכתבו לה. הוא חדש. ממש נקבע אוצרי, Love you, precious angel. טוב, יאללה, בוא נלך. תעשה שמו עכבר, זה חמוד. באדי.